קוראים לחבר'ה, ברוכים לפרק חדש של תוכנית נובר 2. ובפרק שאנחנו עושים בו אימונים עם ווי אופנוע שנקרא שוטארו. שנייה, רק מה זה המתקפה הזאת? מה זה השטויות האלה? למה אני עושה ככה? למה אני לא אף אליו? ברצינות. אה, לא הבנתי. זה לא איזה חלש עדיין. עדיין חלש. בקיצור, אם אתם רואים את הסרטונים של GTA, אז אתם רואים כאילו שיש לי אופנוע כזה כחול שממש מגניב שאני אוהב אותו. זה אופנוע ממש מגניב ואני מת עליו. טוב, בוא נראה מה זה. רבולושן, לא, כן, נשמע כמו רבולושן, לא רבולושן, אתה יודע אני רוצה לחורים את זה? בטח נשמע כמו רבולושן, כן, זה מה שחיפשתי, מה שאני בא מאחורה. וואו, אני עכשיו להרוג את כולם, אני הולך להרוג את כולם. What no? אני הולך להרוג אותם. לא, אתה הולך למות. אחד, ספן, יום. פריזה מת? מה? אמרתי שפריזה מת. פריזה לא עושה לפי לודן את אחד. אני חייב להרוג את המסטרק פרפיטיישן. למה זה רפיטיישן? יש כאן ולשן. זה ולשן. אני אגיד לשן. אני עוד שנייה בגלל טרנס, אני אגיד לך על זה. מה? מסתובב שאני חייב להרוג את המתקפה מסוימת. אלא אם כן זה אולטימט. יש! סופר סמבו וג'ידה. פעם. לא. לא, למה אבל לא מתאפים לך חברים חרות יש לו? לא! אוקיי, נראה לי שזה יעבור עוד ככה. כן, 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 כן. לא! אני לא יכול לעשות שום דבר. טוב, לא לדעות אתכם. טוב, אוקיי, לא! צריך להשתיק אותו, בשביל שהוא לא ידע לי. צריך להשתיק אותו, אוקיי, בוא נשתיק אותו. כן! הופה! מת על כולם אפס. לא! די כבר! אני לא מסוגל איתו! איתו, איתו, מישהו לא יהיה. תקום. אני לא מצליח לגבל, שום מחרפן אותי. אי אפשר, זה לא עובד! בואו שנייה ברוכים! הוי! מה, למה הוא בלם את זה? אתם יודעים? אז בואו, סתם מילה בצורה ישנה. קדימה, קדימה, תעבוד. מה? למה? אה, וואי, נכון, צריך לקחת כמה שניות. לא, אופן, לא צריך לעשות את זה. למה אני רוצה לסבור את הסטמינה? יש.
טוב, אוקיי, גוקו, מה? גוקו, גוקו! חוצפן, תמות. תמות, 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 תמות! יש! אוקיי, סוף סוף, המגפה של וויס. הדרוויש. וויש הדרוויש! מה? חוצפן. אה, יש לי שוב את הסטמינה עם החר הזה? אוי, הנה שם. אוקיי. אוקיי. וויש, הדרוויש. אוי, זה חוצפנו. טיפש. אל תשבור לי את הסטמינה. עכשיו, תוריד לי חיים. לא, אוקיי, זהו, אני מבחק. סבינה. תמות. מה? לעשות את זה, איך הוא עדיין? לא, לא, לא רוצה חוזר, לא רוצה חוזר, לא רוצה חוזר, לא רוצה חוזר, לא רוצה חוזר. הוא ריד יותר מן החיים, אני מת. טוב. אוקיי, כמובן ונישינג. אוקיי. למה אף אחד לא מוכן להיכנס לתוך להיכנס לתוך השברת סטמינה שלי לזה. ונלך לי הירוק. הנה, אוקיי, זה נגמר לסטמינה. לא. שנייה אחרי גם לי נגמר סטמינה, לזה, לך אני רק לשבור את הסטמינה, שנייה אחת. לא! שיט, שיט, שיט. יש. טוב, עכשיו נשבור את הסטמינה, דרך ככה. איזה הוא לא התחבק, שימו לב. שיטה של הביג בג, לא. הנה, סליחה. וקבלת. אוי. זה! מה? הוא לא אמור להתחמק מזה, אתה בן הזה? אתה בן, זה בשיטה ישנה. הוא שדרוויש. ויאללה ביי.